Είναι χαόρ μας είναι ομάδια, καρδιά. מי אתה? נראה קצת דביל, וואה. זה הימים האלה? איזה כיף לא לומר. קשקאי, יש פה איזה נקיק כזה שיורד למים, ופה זה האוקיינוס האטלנטי, ככה, ככה, ופה יש את אחותי, מיכל. ועוד מעט נגיע לסינטרה, הים והחופים והצופים פה מראה מוצרי נשימה. We'll be right back.
הרבה מאוד דונמים. תחשוב, תשכח את זה עכשיו, תהנה. לנו, אנחנו נוכל לאכול, אנחנו נוכל לאכול הרבה יותר סרדינים מכם. צילמנו תמונות יפות, אנשים לא יורים. בדיוק, היינו למעלה. רגע, עכשיו גם אני מצטרפת. אבא חוצה את הגבול, רגע, אבא חוצה עכשיו את הגבול לספרד. בטלפון שלחו לי הודעה שעברתי לספרד. איזה קטע! לא נכון. חיה? איזה קטע!
מיכל, את גם מיכל חוצה את הגבול כרגע. ברור, יש כאן בריכה. מיכל, את חוצה את הגבול לספרד. ביי, מיכל, ביי. זהו. עכשיו אנחנו בפורטוגל ואתם בספרד, כן? בדיוק. תראו, אנחנו בפורטוגל והם בספרד. חכו, חכו רגע. עכשיו אני עוברת את הגבול ואני מצלמת אתכם בפורטוגל. אז חכו. רגע, הנה. זה פורטוגל פה בצד הזה. זה כפר איכשהו, איך נקרא הכפר הזה? הנה, עכשיו אמיר חוצה את הגבול לספרד. בוא, אמירי. למה אין פה שלט של פורטוגל? בוא תחצה. הנה, חצה. רק אתה בפורטוגל עכשיו. ביי. בן, חצה. Everybody wants me to be what they want me to be. I'm not happy when I try to fake it. No. Ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. ובהמשך זה רונלדו, נכון? קוראים לו רונלדו? שם. Thank you.
יותר גדולה נוסף.
בארץ זה בטח לא פשוט, לארצות הברית זה פשוט. בארץ זה כל העניין של הכשרות וכל הדבר, אבל... רגע, אני יכול לעשות איתך איזה עסק. אני מכיר כמה טייסים שיתחילו לטוס לישראל מ-TAP, עם הגיס שלי שהוא נשוי גם עם בת דודה. של דורון, ואני אבקש מהם שיקחו כל פעם שניים, שלוש, לפתור את הבעיה. יין כזה, עושה שיווק טוב. Come on, let me see you get gone. Baby mamas, this your song. Been pregnant for way too long. Now tell the DJ, turn it on. If she a baby mama, she gon' do that baby mama work. She gon' put it on you. She gon' do that baby mama. Drop it down, down, down low. Drop it down, down low. זה היום האחרון של הטיול, איך אתה מסכם אותו? היה טוב? נקווה שגם היום לא תהיה שום דחייה ויהיה חלק. הלוואי. משהו? רוצה להגיד משהו על הטיול? מקום קסום. מלא חופים, מלא אטרקציות, מלא... הנה המדריך שלנו, בן עצמון, צחי שאוהב מאוד את הים. אין לתאר את הנופים, את העוצמה, את הטבע. אמיר, שם. אתה עכשיו קצת מי אותי רגע, תמשיכי מיכל. זה. היה אחלה, ובאמת הגענו למקומות שרחוקים מפה ומכל מיני סוגים, ואנחנו נהנינו עוד להיות ביחד, היה כיף נורא. סופר טופס. איזה מצוק, מטורף. תראו את המראה הזה של המים. ובסערות ענקיות, גלים מתנפצים פה על הדבר הזה, והמים מגיעים עד לגובה כזה, זה לא אמיתי. המים מגיעים ומתנפצים על הצוף. איזה מראה. לא, זה לא אמיתי זה. הרווחתם, הרי גולן לדבר יותר. אז התארגנו המשפחה הגרעינית והנכדים הנכבדים. אגב, כפי שכולנו יודעים, יש לנו לי, יש לין בדרך. אז קודם כל מבחינתי, בגילי,
בגילי זה דבר נפלא, ואני מודה לשתי בנותיי ושני חתניי על האפשרות שניתנה לי בגילי הצעיר לבלות בחברתם 9 ימים, וזה כיף גדול. מעל הכל, אמיר גילה לנו את הדבר הנפלא הקרוי בן, שבילינו איתו 9 ימים, הנעים לנו את 9 הימים באופן בלתי רגיל, לא אכל בשום דבר, ועמד לרשותו, נראה לרשותנו בכל דבר, השתדל להראות לנו ולהביא אותנו למקומות שונים הרבה יותר מהר שהיינו יכולים לקלוט ולהקל, ותמיד אני שאלתי אותו מאיפה הוא שואב את הכוחות, כי אתם חייבים להבין, ולא רק ללוות באחריות ולנהוג, וזה דבר שמתיש. לכן, בין מי שאני אראה בדברים, מעבר למה שאמרתי, היית נפלא, אנחנו אוהבים אותך. תסתכל לפה. נהננו מכל רגע בחברתך. אתה אדם נעים הליכות, אדם ששקט, שלם, לא מאחר שהשתנות לרגע, ובאמת השתדלת מעל ומעבר, ואנחנו מלאי תודה. למרות 61 שנותיך, אבל לא מתעייף לרגע, ולצעירים רבים, וכאלה אני מכיר רבים, אין את הכוח ואת היכולת שאתה גילית במגלה. פשוט, הרבה הרבה תודה, ברכות חמות, שיהיה לך עוד הרבה כוח, הרבה כוח לטייל ולגרום לגרום להנאה לחברים. ואנחנו מחכים לך, ואנחנו מחכים לך בעמת מולדת. אתה יהודי חם שפיליקה חלק משנותיך, השנים היפות שלך במדינתנו הקטנה, אומנם בשטח יותר קטן, אבל כמות התושבים שווה כל הבאתי משהו. ואני מבטיח לך שנקבל אותך בזרועות פתוחות, I only have one thing to say. Luisa will be worried now. Obrigado. Obrigado. De, I know got that. Obrigado. De. De. Obrigado. Toda minha amiga. Você a אני חושב שבהצעה שלי, לעשות את הטיול המשפחתי הזה ולהגיע לפה לפורטוגל. אנחנו עושים את אותו טיול עם בן ב-2017. הכרתי בן אדם משכמו במעלה. לא חושב... Now he's really going to cry, please give him everything. בן, אתה תוכל למחוק רגע מהדברים, אין בעיה. עשינו טיול בפורטוגל ובפורטו ובעוד מקומות יפים, לא באותו מתכון כמו שעשינו בטיול הזה, נסענו קצת פחות, ראינו יותר מקומות עם אופי יהודי, היסטוריה יהודית, בתי כנסת, מה ש... הכי בחר לעשות בטיול הזה, אבל בעקבות הדברים האלה, בעקבות הטיול הקודם... עם אבא שלך גם. עם אבא שלי, זכרונו לברכה. אמרתי שחייב לעשות את הטיול הזה גם כן למיכל ולכל המשפחה, לדני ולכם, לטלי ולצחי, להראות את היופי של פורטוגל בעזרתו של בן. אני אומר עוד פעם, בחור שאני לא פגשתי ואלה דברים, לא חוסך בנרומה, נותן מעצמו פול 100% ונעים ומש משפחתי ו... מקסים. אנחנו אמרנו שהטיול הזה היה אחד הטיולים היפים ולא הבנתם למה, הרבה בזכותו של בן שהוא תרם לכל, לכל המהלך של הטיול ולהנים את זמננו בצורה הטובה ביותר. לכן
אני באמת לא מעריך במילים. וזה שלך. וגם חגגנו לך 60 ביום הולדת הזאת. 60, כן. בעצם אתה יודע? זה... We celebrated in 60. Yes, your idea with the tie. With the tie. זה לזכותך, ואני מקווה שלא החזבתי ונהנתם. ממש, מה זה? I tell you, the problem was the food. We didn't... I'm going hungry now. I'm waiting to go back home and start eating a little bit. Maybe next time is better. No, no food, no nothing. I don't speak a lot, you know. I'm very short. משהו. יש חיבור. היה חיבור. והנה ההמשך. אז זהו, אני מקווה שאתם באמת נהנתם. שאף על פי, אתם ראיתם חלק מהמדינה שבאמת, אף אחד לא מגיע. אפילו פורטוגלי הוא לא מגיע. אז הזכות גדולה. מה שאנחנו עשינו זה היה טיול באמת שורשים. בוא נאמר כך, ממש שורשים. מקווה במות שנהנית, אף על פי ש... לשור של החפרים של... כן, אף על פי שלא היה ים, והיה רחוק מקשקייך, ושהיו הרבה פיתולים, ושהיינו צריכים לסטות הרבה, ושהנסיעות היו ארוכות. מה, היו ארוכות? אני מופתע שאתם בכל אופן נהנתם, אז זה סימן שמשהו הלך טוב. הלך טוב לעוד, נכון? וזה ממש כיף, כמו שאמרתי לכם, אני לא פגשתי הרבה ישראלים כמוכם. שבאמת נהנים מכל הדברים, ולא מקטרים. בגדול, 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 לא מקטרים בגדול. על כל דבר חייבים... זה חייבים לעשות. על כל דבר חייבים להביץ על המכלול, ולא על פרט פה ופרט פה, על הפרטים. זה מה שאתם עושים, אתם מסתכלים, וזה כיף. ברור, יש דברים אחד ולכן. זה היה כיף, כי אתם כל הזמן מסתכלים על הדברים החיובים, ולא מסתכלים על הדברים. בדיוק. זה ממש ככה, והיה הרבה חיובי לראות. בכלל, אז אתה יודע, הכרתי את אמיר, עכשיו פתאום אנחנו פה בגדר אחר, זה דבר שלא קורה תמיד. נכון, נכון, נכון. אז אנחנו באמת מודים מכל הלב, באמת היה עשר. בוא, אמרנו יאללה, בוא. עשר.